בראש המסך תראו את סרגל הכלים, כאן תמצאו פעולות שימושיות כמו תצוגת מסך מלא, רענון עזרים חזותיים לאחר עדכון מודל הנתונים, איפוס מסננים כמו שאמרנו קודם, ויצירת סימניה אישית שנרחיב עליה בסרטונים הבאים. כמו כן יש לכם אפשרות לשתף את הדוח עם אנשים מהארגון שלכם שיש ברשותם גישה לאפליקציה. ליד כל גרף, טבלה, אובייקט מסוים בתוך המסך, כאשר תרחפו עם העכבר מעליו, תקפוץ לכם שורה של אייקונים. יש לכם אפשרות לראות הסבר קצר על האובייקט, לחיצה על מצב מיקוד תאפשר לכם לראות את האובייקט על כל המסך בצורה טיפה יותר נוחה. לחיצה על 3 הנקודות שנמצאות בצד ימין תאפשר לכם לראות את הנתונים בצורה טבלאית, לייצא את הנתונים שמופיעים מאחורי האובייקט לאקסל ולהתחיל לעבוד עליהם.